הם רואים בדת שלהם דת שמקדשת את המוות, את הרצח, את הטרור. היה מצופה מהעולם כולו לעמוד לגנות את זה, במיוחד מאלו שנקראים מנהיגי הדת הזאת, שבשם הדת הזאת הם רוצחים אותנו. ואילו אנחנו היהודים יש לנו דת, יהדות שמקדשת את החיים וחי בהם ולא שימות בהם. זו התורה הקדושה שלנו. אשרינו שזכינו שהיום הזה אנחנו כאן נעמוד ואנחנו נאמר להם, זה לא יעזור לכם, נצח ישראל לא ישקר, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר. אנחנו נוכיח, הנשמה תנצח, הנשמה של עם ישראל תנצח. עם ישראל חי לעולמי עד, אמן כן יהי רצון.